ברוכים הבאים לפרויקט בן יהודה, הבית של היצירה העברית ברשת. פרויקט בן יהודה הוא מאגר חופשי לשימוש של יצירה עברית לסוגיה, מעין ספרייה וירטואלית אשר זמינה ברשת ומגישה לציבור בחינם וללא פרסומות את הקלאסיקה של הספרות העברית. פרוזה, שירה, מאמרים, הגות, עיון ואף תרגום מימי הביניים ועד ימינו. צדק יגאל אלון כשאמר שעם שאינו מכבד את עברו, ההווה שבו הוא חי דל ועתידו לוט בערפל. על כן מטרותיו העיקריות של הפרויקט הן שימור, הנגשה וחשיפת היצירה העברית ברשת לציבור הרחב בחינם. לפרויקט יש גם כמה הישגים ייחודיים, כמו כינוס יצירות שלא כונסו מעולם, והוצאה לאור בפעם הראשונה של יצירות מתוך עזבונות. הפרויקט החל בשנת 1999, כאשר אסף ברטוב הצעיר חיפש שיר של ביאליק ברשת. מי שלא מצא אותו, ישב והקליד את כל שירת ביאליק מתוך כוונה להעלותה לרשת לטובת הכלל, אך אז גילה שכתביו של ביאליק היו עדיין מוגנים בזכויות יוצרים באותה העת. לשמחתנו אסף לא התייאש, והקליד את שירי רחל, אשר היו הראשונים שעלו לרשת במסגרת הפרויקט. הוא החליט לקרוא למיזם פרויקט בן יהודה, בהשראת פרויקט גוטנברג הלועזי ולזכרו של מחיי השפה העברית אליעזר בן יהודה. כיום הפרויקט כולל כ-9,000 יצירות מאת כ-200 יוצרים שונים. בין המחברים ניתן למצוא את שרניחובסקי, רחל, ביאליק, אחד העם, א' ד' גורדון, ז'בוטינסקי ועוד רבים וטובים אשר נפטרו לפני יותר מ-70 שנה ויצירותיהן הפכו נחלת הכלל. בשנים האחרונות עלו לאתר גם יצירות שעדיין מוגנות בזכויות, אך הפרויקט קיבל רשות מיוחדת להגישה לציבור לפני מועד פקיעת הזכויות. כך ניתן למצוא באתר גם את כתבי דוד בן גוריון, משה בסוק, שושנה שרירה, אברהם רגלסון, אביגדור המאירי ורבים נוספים. אך הדבר המרגש ביותר הוא שהמיזם כולו מתנהל על טהרת ההתנדבות. מאז החל אסף להקליד, הצטרפו אליו מתנדבים רבים מהארץ וגם כמה מהעולם, והיום פעילים בפרויקט כ-250 מתנדבים, אשר אמונים על סריקה, הקלדה, כולל ניקוד, הגהה וגם משימות מיוחדות כמו קבלת רשות פרסום. ישנו רוב של נשים מתנדבות בפרויקט, רבים מהמתנדבים הם אזרחים ותיקים, אך ישנם גם חוקרים, סטודנטים, תלמידי תיכון ואף תלמידי בית ספר יסודי. נכון לתחילת שנת 2014, ישנן כמיליון כניסות לאתר הפרויקט מדי חודש של משתמשים מהארץ ומרחבי העולם. תלמידים, סטודנטים, חוקרים, בלשנים, אך משמח לא פחות אנשים מהציבור הרחב שנהנים לקרוא יצירות אהובות, למצוא יצירות נשכחות או לגלות יצירות שלא הכירו מעולם. מאז הקמתו הפרויקט מתנהל באמצעים צנועים מאוד. לפרויקט אין משרדים, אין מקבלי משכורות והוצאותיו מזעריות, שכן מרבית העבודה נעשית דרך האינטרנט בהתנדבות. תרומות שמתקבלות מושקעות בעיקר בפיתוח תשתיות טכנולוגיות עבור הפרויקט. ניתן לעקוב אחרינו ביומן הרשת שלנו, דרך דף הפייסבוק של הפרויקט וגם דרך ערוץ היוטיוב אליו מועלים סרטונים של מתנדבים מספרים חוויות ושל אנשי רוח ותרבות מקריאים יצירות אהובות. אני אגי משאול, בחרתי לקרוא את חקוקות אותיותייך של אברהם רגלסון במסגרת פרויקט בן יהודה. בכל שאלה או בקשה ניתן תמיד לפנות לתיבת הדואר האלקטרוני של אורחי הפרויקט. לסיום, כפי שאמר ביאליק לפני יותר מ-80 שנה, כך גם היום. כל העבודה החשובה הזו, עבודת החינוך והספרות, הייתה תלויה בהתנדבותם של יחידים. אז הצטרפו אלינו ותרמו גם אתם לשימור והנגשת היצירה העברית ברשת לטובת הכלל. פרויקט בן יהודה. הציבור מממש את קניינו.